یه چیزی در مورد خبر قبلی اضافه کنم، این که یه تعداد اعلام میکنم مثلا رسانه‌های خارجی این تعداد کشته شده، رسانه‌های خارجی تا את הסיפור הזה לא היה אפשר לכתוב. פחות מיממה אחרי שסגן שר הבריאות של איראן הצהיר בלהט כי התפטר, אם מתגלה כי מניין המתים עם גיף קורונה במדינה גבוה מהמספר שדווח, קרה הדבר הבא. מחסם באטלאטום ברסונם כמנם קורונאי שדם. من از دیروز تب داشتم، تست اولیم آخر شب مثبت شد. כבר אתמול סגן השר, כאן בצידה השמאלי של התמונה ליד דובר הממשלה, לא נראה במיטבו. היום התברר שהוא לא הפוליטיקאי היחיד שנדבק בנגיף. סביר שהעביר אותו גם לחבר הפרלמנט מחמוד צדגי, והוא צייץ היום בטוויטר, נדבקתי בקורונה, אין לי תקווה גדולה שאמשיך לחיות בעולם הזה. זור 95 נפר תשחיס חטי אבטלו בקוביד 19 דר איראן דרים, ואז כולם חדמת שמו 15 נפר הם متاسفانه طی روزهای اخیر در اثر ابتلا به کووید 19 جان خودشون رو از دست دادند. از این کرونا هم ما عبور میکنیم، از این ویروس ما عبور میکنیم. אולי ישועה תגיע מהאויבת המרה ארצות הברית. היום אמר הנשיא טראמפ שמבקר בהודו כי הממשל מקצה סכומי עתק כדי לנסות לפתח חיסון. They have studied that they know very much. In fact, we're very close to a vaccine. בינתיים בספרד הפך המלון הזה שבאים הקנרים למוקד קורונה חדש. לאחר שרופא איטלקי ששהה כאן הובחן כי נדבק בנגיף, האורחים ואנשי הצוות, 1,000 איש בסך הכל, קיבלו הבוקר מכתב ובו הוראה, יישארו בחדרים. There are police cars stationed at all entrances, and on the side of entrance, side of our room, where the employees enter. Unfortunately, nobody has any more information yet. They're all waiting for the health authorities. במחוז לומברדיה שבאיטליה, משם בא הרופא, נראה שסוף העולם הגיע. האיטלקים מסתערים על המרכולים, אירועים המוניים בוטלו ואיש אינו יודע למה לצפות. אין שימורים, תורים מטורפים, אנשים הגיעו בהמוניהם. אז בהחלט מתכוננים לאפשרות של להישאר הרבה זמן בבית. ברקע ההיסטריה הגדולה, רק כך אפשר לכנות את מה שקורה בארץ המגף, דווח היום על עשרות מקרי הידבקות נוספים, כ-300 בסך הכל. היום מתו 3 חולים בשנות ה-80 לחייהם, אבל יש המנסים להרגיע. Se noi entriamo nell'ottica di una drammatizzazione, di un allarmismo, di un panico sociale, ovviamente creeremo solo confusione. פרודורים אפקטי נגטיבי כנון שיוטה. לפי שעה ב-40 מדינות וטריטוריות אותרו מקרי הידבקות, ואת ההתפשטות הגלובלית של הנגיף, זה די ברור, כבר אי אפשר למנוע.